לא צריך את המכונית המפוארת, ולא צריך את השבע דירות, ו... לא צריך. לא צריך כל הזמן לרוץ אחרי הכסף, כי בסוף מתים. מהי הצלחה בחיים? להיות מאושר וכל הפרמטרים היבשים הם לא... הם לא מדד לכלום. זה שבן אדם קם בבוקר, והוא בהודעה שסבבה לו. זה להיות מאושר במקום שאתה נמצא בו. התחושה שאתה הולך איתה לישון בלילה ושאתה מתעורר איתה בבוקר. לתת נחת להורים, ומצד שני לעשות אותם גאים. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. כי אתה יכול להיות מנכ"ל של חברה גדולה, אתה יכול להרוויח מיליונים בשנה. זה לאו דווקא הכסף, ולאו דווקא התהילה שבדבר. זה לעשות את מה שאתה אוהב. מבלי לפחד ממה שיגידו. לעשות משהו מעל היכולת שלך. זה להציב מטרות חדשות בכל יום. שגם אם לא הצלחת להשיג את מה שרצית, זה בסדר. אני לא איפה שהייתי, ויש לי עוד המון לאיפה להגיע.